לדעת מה באמת אני אעשה. אוקיי. אני אסביר לך משהו, תקשיבי, שאומרים... שאני לא קיימת? לא, אני אסביר לך, כשאומרים... אני אסביר לך, תקשיבי. כשאומרים על אלוהים שהוא כל יכול, זה בדימוי שלנו, אנחנו רואים שהוא כל יכול. אבל מצד האמת הוא לא כל יכול. מה זאת אומרת הוא לא כל יכול? זה לא שהוא לא יכול, אבל הוא לא כל יכול. למה? כי בפרספקטיבה של אלוהים רק הוא קיים. עכשיו, כשרק הוא קיים... מה זה אלוהים? מה זה אלוהים? סליחה, מי אתה שאתה תגיד מה הפרספקטיבה? אז תעני לי, תעזיני, אני חזרתי בי. שאלתי מה את חושבת? מה את חושבת? מה זה אלוהים? הפרספקטיבה של אלוהים הוא הבורא. אז למה רק הוא קיים? אם הוא ברא אותנו, אז למה הפרספקטיבה שלו? הוא הבורא. רק הוא קיים. תראה, אחר כך ניכנס לזה בנפרד, אבל אני אגיד לך בקצרה. הוא הבורא, מהצד שלך את חושבת שהוא הבורא. מהצד שלו אין שינוי בין לפני הבריאה לאחרי הבריאה, זה נכון? מכירה את הרעיון הזה? כן. מהצד שלך הוא ברא אותי, אני צריכה להתקרב אליו כל הסיפור. כן. מהצד שלו, מהצד שלו, את לא רחוקה ממנו, את לא נפרדת ממנו, אין אצלו שינוי, אין לו זמן, אין לו מקום, נכון? מי הבעיה? אם אין לו זמן, אם אין לו זמן, זאת אומרת שאין אצלו הבדל בין לפני הבריאה לאחרי הבריאה, אם אין אצלו מקום, אין אצלו הבדל בין פה לשם, אז אני לא יכול להגיד, אני אפשר אומר ששם יקרה ככה, אין מקום בכלל. העניין של לפני הבריאה ואחרי הבריאה, אני עוד לא קולטת מה שאתה אומר. אז אנחנו תכף נדבר על זה בנפרד, אבל אני רגע רוצה לסלול. אם העולם הוא נברא, אז יש הבדל בין... אם העולם הוא לא קדמון, אז יש הבדל בין לפני הבריאה ואחרי. גם אם הוא קדמון, לא, אבל לא ניכנס לזה עכשיו, רגע, אני רוצה להתרכז בנושא החלום. כשקראתי גם הרגשתי. רגע, תעצור. הרגשת? תעצור. הרגשתי שאני מאוד רוצה, אם אני אגיע לזה, אני אגיע לאנשהו, זה כאילו סוג של תחושת... שחרור. תחושה מדהימה, לא יודע, אני בא לי להיות בה, אבל אני לא יודע אם זה הגיוני. אני בעדך לגמרי, כן. עכשיו רגע, בוא נתקדם. עכשיו, אני אומר דבר פרקטי. ביום-יום בחוויה, הוא אומר, אני לא חווה שאני מפעיל את השמש. לא חווה. עכשיו אני אומר יותר מזה, גם אם היית חווה שאתה מפעיל את השמש, אתה עדיין לא בחווה של אלוהים. כי אז השאלה זה מי מפעיל אותך. אתם זוכרים בסרט ההוא, בסרט ההוא של העיר אפלה. אז מה בסוף הוא אומר? הוא אומר, אתה לימדת אותי שיש לי כוחות, ושאני יכול להיות כמו אלוהים אם אני רק אתרכז. אבל מי מחליט אם רק תתרכז? תבין? לא, כאילו, זאת אומרת, אני, כן, אני, אם אני אתרכז, אני אשלוט במציאות. ומי יחליט לכם תתרכז או לא? ומי יחליט מה תרצה לעשות כשתתרכז? זאת אומרת, גם אם עכשיו אתה מוזיז את השמש ימינה או שמאלה, אבל מי יחליט לך שתרצה להוזיז את השמש ימינה או שמאלה? זה מה שאני רוצה... ככה שלא עשינו, מה ככה יש מה שאני בא להגיד? שזה לא עשינו בזה כלום. גם אם אתה אומר, אני עכשיו, גם אם בחווה שלך, אתה עכשיו חווה שאתה מוזיז את השמש, ומי גורם לך? להחליט להוזיז את השמש. מי גורם לך ליצור שמש? מי גורם לך? בקטע הזה? אז אני אומר, לא, אבל השאלה היא זה מי גורם לאלוהים. עכשיו, מה שאני מנסה להסביר, שלפני הכל... אני נהייתי פה למשהו, אני חייב לסתכל, זה באמת קשור. זה כאילו, המציאות זה אחד, נכון? ואני כאילו עיניים. אני כאילו העיניים של המציאות. עכשיו, אם אני נכנס פנימה, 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 זאת אומרת, אין לי שום שליטה, כאילו, אני המציאות בכלל. כאילו, אני זה... אל תגיד אני שליטה, כי יש... לא, לא, שלוש, שליטה. אין על מי לשלוט. זאת אומרת, אם אני זה הכל, כאילו, המציאות חובה אותי. ואז אני כאילו צריך להגיע למקום האחרון, האחרון, האחרון שבתוכי. הראשון. הראשון, שאני כלום. אין, שהוא רק מסתכל, זאת אומרת... לא, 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 זה הרבה לפני, זה עוד לפני המסתכל. לא, לא. זה עוד לפני שיש שניים. בסוף, בסוף יש את האין, אין, אין, לא דרך להגדיר אותו, אין אפילו הגדרה, אבל שהוא מסתכל על כל האחדות של המציאות, בלי כאילו בחירה, בלי כאילו הזדהות, בלי כאילו זה טוב, בלי כאילו זה רע, הוא מסתכל על הכל, כאילו... אל תגדיר את זה אפילו כמסתכל. לא תגדיר את מה שאני אמרתי. כי אי אפשר להגדיר, כי זה לפני, אתה לא אומר שאתה מגדיר, אתה לא עושה... הכוונה שלי, שבסופו של דבר... הזיהה הזאת כאילו לא מובילה אף פעם לכלום. היא מובילה לכלום, היא מובילה לכלום. תכף נראה. כאילו, אם אמרתי, זאת אומרת שכאילו אני זה לא כאילו החיצוני, נכון? כאילו אני לא אגיע לראש של דרך חיצוני. וזה לא תלוי בהרגשות שלי, בחוויות שלי, אם טוב לי או רע לי או משהו כזה. זה משנה, כאילו, הרגשות. אוקיי. כאילו, אני לא רוצה כאילו לא להרגיש טוב, לא רוצה להרגיש רע, ומה שיש הכל בסדר. אז אני נכנס עוד טיפה לעמוד. ואז אני מסתכל על המחשבות שלי, התפורות של המחשבות שלי. זה אני. אז ואם הכל אני נכנס עוד טיפה, אני לא מעדיף לא את זה ולא את זה ולא את הצורה הזאת, ולא את הצורה הזאת, ואני הולך עוד אחורה, ואז שמה, עוד לא הגעתי, אבל שמה אני חושב, אני מניח, שיש איזשהו כלום. שם אל תניח. עכשיו בוא נתקדם. שנייה, אני רגע רוצה לסגור את הסיפור. כשאני, בן אדם אומר, אם אני אלוהים, למה אני עכשיו לא יכול להגיד לכיסא תרחף באוויר? נכון?
עכשיו, הוא אומר, אתה אומר לי שאני אלוהים, אבל אני לא זוכר שאני לא אמרתי לכיסא לרחב באוויר, לא זוכר שאמרתי לו להיות פה, לא זוכר שאמרתי לו עצי צמוע. מה? הוא כאילו... לא, אז אני רוצה, אתה כן אמור, אתה כן אמור להתעסק. אני אמור להתעסק כאילו... מה אמרת? לא אמור, אני כן אמור. עכשיו בוא תלמד, עזור בעצם. אני מרגיש שמה זה... אז התשובה היא כזאת, רגע, רגע, לא. אז התשובה היא כזאת, התשובה היא כזאת. אתה אלוהים, ואתה כאלוהים מהווה את הכל, את כל המציאות כולה, ואתה מהווה את הכיסא, ומהווה גם את מי שאתה בסוף, ואתה גורם לכך שמי שאתה בסוף לא יחווה שהוא מוזיז את הכיסא. כי אם הוא יחווה שהוא מוזיז את הכיסא, והיא תחווה שהוא מוזיז אותו, והכיסא יחווה שהוא מוזיז אותך, וכולם יחוו, לא יהיה פה שום דינמיקה, אף לא יהיה כוחות. לכן אתה כאלוהים החלטת שעכשיו יהיה שם כיסא, ושזה יהיה פה, ושזה יהיה פה, ושהוא לא ישלוט בכיסא, ושהכיסא לא ישלוט בו. הוא ישלוט בצורה חלקית. רגע, שנייה. ואם אתה מבין את זה, אתה חווה את זה. אם אתה אומר, וואלה, זה באמת ככה, אם אתה משוכנע שזה נכון, אז הפעם שאתה רואה את הכיסא נזרק עליך, אז אתה אומר, רגע, זה אני עכשיו מעיף אותו עליי, וגם אני עכשיו מוזיז את עצמי הצידה. תבין? אבל אם אתה משוכנע בזה, ואם אתה לא משוכנע בזה, אז אתה לא חווה את זה. אז למה אתה בורח ממנו? אמרתי, מה אמרתי? אני מעיף את הכיסא עליי, ואני גם מבריח את אליעד הצידה. אני מביא את האש, ואני גורם לאליעד לברוח. אני עושה אש, ואני גורם לאליעד רצון לברוח מהאש. אתה יודע שיש בימאי שמשחק בתוך הסרט של עצמו? כן, רגע, תעצור, רגע, נכון? ואם עכשיו מישהו אומר לו, תקשיב, תעשה ככה, תעשה ככה, למה אני צריך לעשות? אבל אתה בימאי, אתה רצית שאתה תעשה. ואתה אומר, ולמה הוא עושה לי ככה? אתה הבימאי, אתה אמרת לו לעשות ככה. לא, אם אתה בישר בסרטים, שהבימאי משחק בסרט עצמו. אז אם עכשיו מישהו בסרט עצמו שהופך עליך דלי מים, זאת אומרת, מי נתן את ההוראה? אתה הבימאי, עכשיו אמרת לו לשפוך עליך את המים, מה אתה רוצה? אני לא זוכר. כן, אבל אתה חייב לי, אבל שאתה בסרט, אתה לא יכול להיות בימאי, כי בסרט אתה חייב לי לעשות שמתנגד אליו. אבל כשאני כאילו רוצה להגיע לבימאי הראשון, אני מגיע להם כלום? כי אין בימאי ראשון. בראשון זה לא בימאי, בראשון זה אחד. לא, בסדר, זה נו. בדימוי שלנו זה נקרא בימאי. בפועל אין בימאי, זה אחד מוחלט. אז זה סרט שאני אמרתי בו? תקשיב, אתה נרדמת? מתי? בן כמה אתה? אי פעם נרדמת. בן כמה אתה? לא משנה, לא רוצה. 33. אתה לפני 33 נרדמת. ועכשיו אתה חולם אותנו כבר 33 שנה. מה זאת אומרת? שעכשיו מי מחליט שיהיה פה כיסא? אני אהיה 33 שנה? כן, אבל כמה אתה? לא משנה. למרות שתכלס זה לא משנה 33, אתה תגיד לו נרדמת לפני אלפית השנייה. כי בתכלס זה לא גם שנרדמת. זה לפני פחות מרגע אחד. נהיה אותו בחלום, כן. לא, כאילו אלוהים עכשיו, אתה עכשיו כאלוהים, יוצר, מצמצם את עצמך, יוצר זמן ומקום, שבתוכם אתה מפעיל את המנגנון. אני הרדמתי, ומאז יש לי את כל זה? אני אסביר את זה עוד פעם. אסביר את זה. נגיד שאני משחק שש מול עצמך. אז אתה גם כאילו, ועכשיו אתה פתאום מזדהה עם הלבנים, אתה פתאום מזדהה עם השחורים. זאת אומרת, רגע, שהוא לא אוכל אותי, מה שלא אוכל? חזתה מנהל של המשחק. אבל כשאתה נמצא בצד של הלבנים, אתה חייב להזדהות עם הלבנים, אתה לא יכול להזדהות עם השחורים. כן. אז אתה אומר, רגע, אוי ואבוי, מה קרה לי? תראה איזה זה, מה זה מה קרה לך? אז אתה שחקן, אתה גם שחורים, גם בלבנים, אתה מחליט את כל המשחק. כאילו, אני, אז למה אני חווה את עצמך, את עצמי, את הגוף שלי, כשהוא מביא לי מכאן? אני מסביר לך למה, אני מסביר לך. אתה רוצה לדעת למה? כי אתה, כאלוהים, החלטת שזה שיושב פה מולי יחווה רק את זה. ואני מפה את כאלוהים. אני יכול לדבר איתו כדי לשנות לי את התמונה, את הסרט שלי. מי זה איתו? כואב לי, כי אני החלטתי שאני, מה? אתה, עכשיו נעשה את זה הפוך. קודם אמרתי לו, אתה כאלוהים החלטת שהוא לא יודע, אתה נעשה הפוך. אתה לא מבין שאתה בתוך חלום של עצמך. אתה מבחינתך שאתה רואה אותה, אתה אומר זה בן אדם זר, אין לי מושג מי הוא, נכון? אני מבחינתי שאני רואה אותה, זה כמו שיש יד ימין יד שמאל, אני יד ימין יד שמאל. או יד שמאל, אני יד ימין, זה לא משנה. למה אני חווה? את ידימין אני יד שמאל. לא, אבל אתה מבין, אתה מבין, אני מבחינתי שאני רואה את התקרה, זה יד ימין, זה יד שמאל. זהו, זה גוף אחד שאני חלק ממנו. אבל
נו, בסדר, זה אורגניזם. ואם עכשיו הכיסא הזה עף עליי, מי מעיף אותו? זה בעצם הגוף שלי, מוזיז את יד ימין ליד שמאל. אבל למה אני חווה את הלכת? אם עכשיו נגיד אני לוקח את היד הזאת, ועושה ככה ליד הזאת. אז מה הטעם בכל התהליך? לא, זה... זה הטעם, אם תבין את זה, זה הטעם. אבל עדיין... אם תבין את מה שאני מסביר לך, אתה תחווה את החיים אחרת, זה עצמו יהיה לך... אוקיי, נגיד הבנתי את זה, אני חווה את החיים אחרת. עכשיו נגיד, אני מת. מה קורה כרגע? אני מסביר לך, עכשיו יש פה יד, נכון? אני מסביר לך, יש פה למה צוחק, למה זה צוחק? לא, תגיד. זה לא לשאול אותו מוצמי, יש פה יד, נכון? כן. עכשיו, היד הזאת היא לא פה, נכון? היא לא פה, היא מתה. כן. אבל הגוף עדיין נשאר קיים. תבין, אתה, מה זה למות? אתה רק יכול לשנות את הצורה שלך בעיקרון. נו. אתה לא... רק שימור האנרגיה, שאמרו, שהאנרגיה לא הולכת לימוד באחר. תקשיב, תקשיב, אתה לא יכול למות בעיקרון. אתה גם לא נולדת, תראה, אתה, מי אתה עכשיו? נגיד שאתה זה הגוף שלך? כל מה שאני רואה פה מולי היה קיים לפני 50 שנה. אלא מה? אתה רואה נגיד את זה. תראה, החלק הזה היה קיים לפני 100 שנה. איפה היה? היה באטום, האטומים שלו היו בצד השני, וזה. האטומים התווספו, שינו את הצורה, ונהיה. אבל האטומים היו קיימים גם קודם, זה אותו אטומים. מי? איפה האטומים? איפה האטומים האלה נמצאים לפני שהקמת את עצמי? מאוד פשוט. אתה רואה האטומים שנמצאים פה, עכשיו נמצאים פה. הכל משתנה. אני מדבר בצילות. פה יש אטומים, פה יש אטומים. עכשיו ששתיתי, חלק מהאטומים עברו לגוף. ככה עובר. הגוף שלך מה הוא? הוא בעצם מזון שאכלת, נכון? אנחנו מייצרים אותו אבל. מה מייצרים אותו? ככה, אם היה זמן, אנחנו זורים נגיד... אם לא היית אוכל מגיל אפס, הגוף שלך היה גדל ככה? לא, באמת. נכון, זאת אומרת שמה זה הגוף הזה? זה האטומים של המזון, של האוויר, של החמצן, של זה וזה וזה. עכשיו ישינו את הצורה, גוף. כן, למה אני שומע? ואחר כך הם ישנות הצורה, אבל חזרו חזרה לגבי. אין הבדל בין חי צומח דומה? זה נושא אחר. תודה. האמת ש... עכשיו, שנייה. מצד אחד יש ומצד אחד יש. עכשיו, נכון, זה אני מבין שהכל זה אטומים, אפילו פחות מהאטומים. עוד שני, שזה אורגניזם אחד גדול, כל הקיום בכלל. בסדר? אבל בסופו של דבר, גם אני לא מבין, אני כאילו מניח שחוק שימור האנרגיה הוא נכון. לא נכון, ואם הוא לא נכון, ואם הוא לא נכון, ואם הוא לא נכון, אני מניח. אבל גם אם הוא לא נכון, אתה עדיין על אותו דבר, עדיין משהו חייב להיות קיים. נכון, בסדר, מסכים. אבל זה שאני אומר, אני, כאילו התודעה שלי, הידע שלי, הסיכרון שלי, מה שצברתי, לא עובר איתי הלאה. מה אתה יודע? אתה יודע? אני לא יודע, אני שואל. אז אתה לא יודע. אז נדבר על זה אחר כך. אז מה שאתה אומר, זאת אומרת שאם עכשיו אני מת, אני אבדר, זה לא משנה בעצם בכלל. למה אתה חייב עכשיו? אתה לא מקשיב, אתה לא מבין. אני רוצה להביא אותך להבנה שמבחינתך, שאתה תגיד אני, אתה תתכוון להכל, או גם להכל. ואז אם יאיימו עליך במשהו, זה לא יאיים עליך יותר, כי בחוויה שלך אתה זה הכל. אז זה לא שייך להם עליך, לדוגמה. לא מוות, לא חולי, לא שום דבר. אני לא מבין למשל, אם אתה אומר שחווה זה הכל, אבל אני כל הזמן רואה... רגע, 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 שנייה. אני לא רואה את הכל. אני רוצה לרשת באוויר. שנייה, אבל אם אתה כל הזמן תהיה בחוויה שאתה הכל, מה אתה תחווה? שום דבר. כי אם אתה לא תכעס, אז לא תהיה רגוע. אז אתה לא תשנא, אז אתה לא תאהב, אז אתה לא תרצה. ולכן אתה חווה שאתה זה זה. אבל כשאתה חווה שאתה זה זה, עכשיו אתה יכול להיות לך את הדינמיקה. כי אם אני זה הכל, אז אני לא זז, אז אני בחווה שאני לא זז לשום מקום, שאני לא משתנה. עוד לא זז, זה אני, למה אני לזוז? אבל אם אתה אומר, לא, אני זה לא זה, אני זה זה, אז הנה, אני זז. אבל השאלה היא, כשאתה זז, האם אתה זוכר שאתה זה לא רק זה, זה גם זה. זה שתי פרספקטיבות, זה גם האחד וגם הצמצום. גם אני אחד, וגם אני צמצום. אבל אז אתה לא נהנה גם במים וגם הזוכר שלו. יש לך את שניהם, לא, יש לך את שניהם. אז אתה נהנה מהחוויה של השלי. אם היה רק במים... כמו שהוא מסביר, אתה נהנה להדיר גבותי אז. תקשיב, אם לך היה רק ראש, יכולת ללכת, יכולת לנוע? לא. עכשיו יש לך גוף, נכון? יש לך יד, ואז היד הזאת יכולות לנהל אינטראקציה. עכשיו אם היית רק יד, אתה לא יכול לעשות כלום, יד, מה אתה עושה? זרת. אתה יכול, אתה... זה גם זה, וגם זה, נכון? כן. אבל זה גם זה. אתה מבין מה אני אומר? תראה, זה אצבע, זה גם יד, זה גם זרוע. אני חוץ מהגוף שלי, אני גם זה הכל, אבל אני צריך לצמצם את עצמי לגוף שלי. אתה לא צריך, אני מסביר לך שאתה שניהם. אתה גם הכל. אוקיי. אתה שאלת את עצמך פעם, מי אני?
טוב, טוב, אז אני מסביר לך מי אתה. אתה זה הכל יותר גדול מהכל, כמה שאתה רוצה, בסדר? שתמיד קיים, כי הכל תמיד קיים, נכון? הרי העולם תמיד קיים, זאת אומרת, אם לא הוא, אז משהו אחר קיים. כאילו גם אם נמחק את העולם, אז משהו אחר קיים. אז מי אתה? הראשון שקיים. ועכשיו הראשון שקיים, יש לו מלא לבושים, מלא צורות, מלא זה, מלא זה, שאחד מהם זה אתה. אבל זה גם זה אתה. בקיצור, מה שאתה אומר, אני פלסטלינה, שם שנה צורה, דימוי. כן, אבל חלק מהשינוי הצורה זה הפיצול של התודעה שאתה מזדהה בסוף עם... כאילו מכיר את ה... יש כזה את הסרטים המצוירים שכאילו של הבובות, כל אחד בעבור עושה ככה, שם אותו פה, עושה ככה, אבל נמח. אז בסדר, אז אני... אבל אני לא לוקח את הזיכרון שלי, את מה שאני ומעביר אותו הלאה. כזה תמיד קיים. לא פה, אפשר. כל פעם מתעסק בשאלות האלה. אני מסביר לך עוד פעם, אני רוצה לסיים לסיפור החלום. לגבי סיפור החלום. הנושא פשוט, יש שתי פרספקטיבות. בן אדם שנולד בבוקר, ילד קטן, אומרים לו, זה אתה, זה לא אתה, וזה נגמר דינו. זה טוב, זה רע, וזה נגמר הסיפור שלו. אבל אם אתה עושה את זה, אבל יש משהו נוסף.